פעם, כשהתחלתי לעצב עוגות, הייתי צריכה להסביר לכולם מה זה בכלל בצק סוכר. בעיניי, בצק סוכר הוא סוג של קסם, מין פלסטלינה מתוקה שמביאה אושר עצום לכולם. למי שיוצר, למי שמקבל, למי שזולל, כולם כולם מאושרים. עם מעט ידע, הרבה רצון ויחס נכון לבצק, נוכל ליצור ממנו כל מה שיעלה על דעתנו. הבצק עשוי מאבקת סוכר עם תוספת קטנטנה של חומר מגבש כמו גלוקוזה או ג'לטין, וכמובן תמציות של טעם. ניתן להשתמש בבצק סוכר ליצירת כיסוי אחיד למאפים ולעוגות, לתת לו טקסטורות והטבעות שונות, וכמובן לפסל בו. אין סוף לאפשרויות. את בצק הסוכר ניתן להכין בבית, אבל אם תשאלו אותי, אין סיבה לתרוח בהכנה, כי היום אפשר לרכוש אותו בחנויות רבות, אפילו בסופרמרקט, במגוון עצום של צבעים. אז בואו נעשה יחד היכרות עם המתוק המתוק הזה, ותיזהרו, זה ממכר. למתחילים שביניכם, אני ממליצה לעבוד בכל פעם רק עם הכמות הדרושה לנו, כשאת יתר הבצק נשמור בשקית אטומה היטב בתוך קופסה סגורה. בכדי ללוש את בצק הסוכר, נשמן את משטח העבודה במעט מאוד חמאה או מרגרינה. אני לוקחת את הבצק ולשה אותו היטב על משטח העבודה המשומן. בכדי לדעת שהבצק שלי מוכן, אני מסתכלת על השוליים שלו ואני רואה שהם חלקים לגמרי. אם יש לו כאן שברים וסדקים וכל מיני דברים פחות נעימים, כדאי להמשיך וללוש אותו. ברגע שאני רואה שהוא מוכן לחלוטין, אני צריכה להיבק את משטח העבודה. לשם כך אני משתמשת בקורנפלור או באבקת סוכר. טיפ קטן, אל תחסכו באבקה. עדיף שלא ידבק לכם. הפתרון שלנו הוא פשוט לא להפוך את הבצק. מניחה את הבצק שלי על השולחן, לוקחת מערוך אחיד באוביו, ומתחילה לרדד את הבצק שלי. אני מרדדת כל הזמן לאותו כיוון, ולא שוכחת לסובב את הבצק. סובבתי, ואני מרדדת שוב. אם אני מרגישה שהוא קצת נדבק לי, כמובן שאני לא דואגת, מזיזה אותו טיפונת הצידה, מוסיפה עוד קצת אבקה, וחוזרת לרדד את הבצק. אני מרדדת אותו עד שהוא מגיע לעובי של בערך 3 מילימטר, ועד שהוא מגיע כמובן לגודל שיהיה לי מספיק גדול בכדי לצפות את העוגה. שוב אנחנו מסובבים, שוב אנחנו מרדדים, שוב אנחנו מחייכים, שוב אנחנו נהנים, עד שהגענו לגודל הרצוי. לפני שאני אעלה אותו על העוגה שלי, כדאי להחליק אותו טיפה. אם אתם רואים מקרוב, יש לי כאן קצת בועות בבצק. בכדי לפוצץ אותם, אפשר לקנות כלי יהודי כמובן, או להשתמש בסיכה. חשוב מאוד לבחור בסיכה עם ראש גדול וצבעוני. הוא לא חייב להיות צבעוני, אבל הוא חייב להיות גדול, מכיוון שאם נשתמש בסיכות קטנות, הן עלולות להיעלם לנו ולהיכנס בטעות לתוך האוכל, וזה משהו שאנחנו ממש לא מתפשרים עליו. צוחקים, נהנים, אבל מקפידים על בטיחות. אז בואו נפוצץ את כל הבועות. ואחרי שסיימתי לפוצץ, לוקחת מכשיר שנקרא מחליק, מנקה אותו היטב ומחליקה את הבצק שלנו. בצורה הזאת ייעלמו הבועות, ייעלמו טביעות האצבעות, והבצק שלנו יהיה יפה, חלק ומוכן לציפוי. לוקחת מערוך, מניחה אותו על בצק הסוכר ומקפלת אותו לשניים. עכשיו אני מרימה את המערוך ויכולה לקרב אליי את העוגה. עוברת את העוגה ומותחת את הבצק שלי עליה. נראה מסובך? תנסו פעם אחת, תראו שזה ממש כיף. מצמידה חלק עליון היטב, ועכשיו החלק שהכי מפחיד את כולם, אבל אחרי שתנסו פעם אחת תראו שממש אין מה לדאוג. אני מצמידה בזהירות את הבצק למקום שאין בו כפל. הגעתי לכפל, פותחת אותו בעדינות, ומצמידה את הבצק לעוגה. מסובבת. הגעתי לעוד כפל, פותחת גם אותו בעדינות. פותחת. שימו לב שאתם לא שולחים את כל הכפלים למקום אחד, בכדי שתוכלו לפתוח אותם ממש בקלות, ולא להגיע למין מקום כזה מלא מלא כפלים שקצת יותר קשה להתמודד איתו. הגעתי לכפל האחרון, והנה, העוגה שלי כמעט מצופה. תסתכלו איך הבצק עושה את הקסם שלו, ומקבל את הצורה של העוגה. זהו, כמעט סיימנו. לוקחים גלגלת, מניחים מסביב, וחותכים את הבצק בזהירות. אם אין לכם בבית גלגלת, אפשר להשתמש כמובן גם בסכין. אוקיי? אז הנה אני חותכת בעזרת הגלגלת, וכמו שאמרתי, אם אין לכם גלגלת, סכין חדה וחלקה תעשה לנו יופי של עבודה. הסרתי את השאריות. את השאריות כדאי כמובן להחזיר לסכין ניילון, ואחרי שסיימנו להצמיד את הבצק, מחליק, להצמיד יפה ולהחליק, והנה העוגה שלנו מוכנה.
עכשיו יש לנו עוגה מצופה, טעימה ומוכנה. עכשיו אין יותר תירוצים, יום ההולדת מתקרב, מוזמנים להפשיל שרוולים ולצלול לעולם הכי יצירתי ומתוק שיש. עולם בצק הסוכר. לטיפים צבעוניים נוספים ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv.